מנסה להרים עכשיו קרקעות דרור, מסובסדות? הקבלנים רוצים לעבוד, ושיתנו להם קרקע והם יבנו, ואנחנו מוכנים לבוא לבנות בצפת, וצרם לי שאמרת שאתה לא רוצה את התל אביבים, דווקא אתה יודע, אני נהנה מאוד לבוא 3 פעמים בשנה לצפת, האמת לנופש. אילן, משפט סיום, השעון כבר מעביר. אנחנו לא שלא רוצים את התל אביבים, אני פשוט מחליף את המפסק בראש, זה לא שהם הקהל יעד שלנו, יש לנו priority one, זה קודם כל התושבים האיכותיים שלנו, הבוגרים שלי. אני היום מעביר את כל אלה שאני מכין אותם לתואר ראשון, משקיע בהם חינוך, משקיע בהם הכל, הם כולם הולכים לרון חולדאי לתל אביב. רון חולדאי אומר לי, בוא'נה, איזה אנשים מוכשרים אתה מביא לי, איך אתם עושים את זה? אמרתי לו, תרד 4 קומות, תרד לעם, תבין מה קורה. עכשיו, רון חולדאי צריך לממן להם את המלגות, הוא צריך להשקיע בהם, הם באים אליו. אז א', את אלה שהם הופכים להיות לי, לפני שהם נהיים תל אביבים, תן לי להביא אותם, קודם כל להשאיר אותם אצלי. וזה הסיפור. אני רוצה לומר דבר אחרון, חייבת להיות יד מכוונת. אם לא יהיה מישהו שיבוא ויגיד, לא יכול להיות, זה מדינה לא נורמלית, שכל המרכז העסקי שלה נמצא במקום אחד. צריך לפזר את זה. יש היום מקצועות שיש אותם רק בתל אביב. אין מדינה כזאת שמשרדי פרסום, עיתונאים, משרדי עורכי דין, תמצאו אותם רק במקומות מטרופולינים גדולים. אצלנו באזורים שלנו, אף אחד לא יכול לפתוח משרדים כאלה. אני מגיש מכרז, אני מחפש יועץ תקשורת, מגישים לי אנשים מתל אביב להתמודד אצלנו, כי אנחנו לא מצליחים להגיע לקומות האלה. אם לא תהיה יד מכוונת, המרכז הזה גם יטביע את כולנו. ואתם תשלמו הרבה כסף. המדינה שלא רוצה להשקיע בפיתוח ולעודד אנשים לבוא לאזור הגליל והנגב, היא תשלם הרבה כסף במובנים אחרים על אותם אנשים. זה בסופו של דבר, אם מסתכלים כלכלי, אני יכול להראות את זה כלכלית, למה כן כדאי למדינה להשקיע ולפזר את המדינה לכל הרוחבים, וששליש ממדינת ישראל גם ייהנה מפירות הצמיחה. תודה רבה, אילן. יועץ תקשורת אתה לא צריך, שמענו אותך פה. כן. זה בסדר. תודה רבה לכם. עוד ודאי נשוב לדבר על הנושאים. תודה רבה.